אני מבין איך זה נראה, מר תשר, אבל אני בטוח שיש לכל זה הסבר. לנתי אין בכלל את המפתח שיכול לפתוח את הכספת, ובטח שהיא לא התכוונה לגנוב כלום, נכון? התכוונתי. ופתחתי את הכספת עם הכרטיס מנהל שלך, לקחתי אותו ממך בלי ששמת לב. לפחות אני לא היחיד שהיא גונבת ממך. אתה לא שואל אותי למה? למה? כי במצלמה הזאת יש את ההוכחה שנועה מנצלת אותך. היא אמרה לדין שאיתך רק כדי להוציא כסף מריץ', הכל מצולם. עוד פעם המונולוג הזה, גברת, הקס סגור, גם אם... למה אתה לשחק בסרט המטומטם שלך, יאללה! תן לי את השתי דקות, ואני מבטיח לך שהמלון יפצה אותך על כל המקרה הזה. תודה. אמרת שיש לך הוכחה. אחרי האירוע יפני אני קיפלתי בבריכה. שמעתי את נועה ודין מדברים על זה שהיא חייבת לשחק אותה חברה שלך כדי שריץ' יסכים להשקיע במותג שלה. וצילמת את זה. לא חושבת שיהיה לך קל לראות את זה. שימי. יחכה, כי אצלי את מאוד כבר התייבשו מזמן. מה זה, איפה המופע היפני? אבל למה, שלומי, למה? ככה, אבא, שאין לי את הטראנק. שנייה, זה בטח בסוף, אני צילמתי את זה. דבר איתי חופש, פרגן אהבה, אני לא רוצה לחיות בעונש, אז בוא נשבור את החומה. הם מדברים, אני שומע רק